שלום וברכה. פרשת בהר, בהר בחוקותיי אנחנו קוראים השבת, פרשת בהר פותחת במינים וידבר אדוני אל משה בהר סיני למור, ומיד לאחר מכן מביאה את מצוות השמיטה. והתעוררה לי איזו שאלה שמעניין אם מישהו אי פעם חשב עליה, מה העניין שמיטה להר סיני? אף אחד לא חשב על זה. חוץ מתמיד כל שיחה של רב המיטה תמיד היה, והרש"י הראשון בתורה. איפה עוד מופיע שמיטה? בספר אחר? בשמות, פרשת משפטים, כתוב, והשביעית תשמטנה ונטשתה. ומה עם ספר דברים? בספר דברים יש רק שמיטת כספים, למיטב זיכרוני. אבל המילה שמיטה מופיעה בדיני הקל, נכון? מקץ שבע שנים, במועד שנת השמיטה. בחג הסוכות. בחג הסוכות. אז הקל זה מעמד הר סיני, אין ספק. זה אני לא צריך להוכיח. מעמד הקל כל שבע שנים, זה סיום גדול כמו דף היומי, אחרי שבע שנים, כל עם ישראל בא ביחד, וחיים מחדש את מתן תורה. ועצם ביטוי, הקהל, ביום הקהל. ביום הקהל, בפרשת חנן, בפרק ד'. כן. ואשור לשכוח את היום, הקהל לי את העידה. כן. למען דירת השם. אז יכול להיות שהשמיטה לא במקרה רק שבע שנים, אבל דיני שמיטה מכינים אותנו להקהל. הרי כמעט כל הפרשנים, חוץ מול אחד, טוענים שבמועצת בחג הסוכות, הקהל זה בסוף שנת השמיטה. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשחזר את מעמד הר סיני לעם ישראל, אז המקום הכי טוב זה במדבר סיני. אבל איך פותרים את הבעיה? איפה אנחנו עושים הקהל? במקום שיבחר השם. זה הרמב"ן, שהמקדש זה מקדש קטן כזה, או הר סיני בקטן. אבל אם אנחנו רוצים לשחזר את המעמד של מעמד הר סיני, מה אנחנו צריכים לאכול לקראת המעמד? צריכים לאכול מן. אבל איך אפשר להביא מן לארץ ישראל? אין דבר כזה. אבל יכול להיות, שוב אולי בגדר וורד, שדיני שמיטה בארץ ישראל, הרי מותר לכל התבועה של שמיטה, והייתה השבת הזכם לא אוכלה, אנחנו נקרא את זה השבוע. אז זה מצווה לכל אותה, אבל מה מותר לכל? כל התבועה זה הפקר. אבל מה הדין להלכה? כמה מותר לכל? מה מותר לקחת? בקיץ של סוף השמיטה, מה מותר לכל מהתבועה שבשדה? מותר לאכול מנה ליום. מותר לקחת מספיק אוכל ליום אחד. אולי ביתין יעשה עוצר ביתין, אבל לכל אדם מותר לאכול רק במזון, שני סעודות או שלוש סעודות וזהו. אז מה בעצם קורה? אותו מציאות של המן שהיה במדבר, זה המציאות עכשיו בשנת השמיטה לקראת מעמד הר סיני. בסדר, שכל אחד לוקח מה שהוא יכול וזהו. לוקחים מה שצריך ולא מה שרוצים. וזו אווירה ציבורית כזאת שמכין אותנו להקל, כמו שהמן הכין אותנו למען הנעשה ללך בתורתי אם לא. מעניין. אני רוצה ללכת בכיוון קצת אחר. אני חושב שהקשר להר סיני הוא קשר של השמיטה כשנת שבתון. ולמעשה, כשאנחנו מסתכלים בפרשה שלנו, המילה שמיטה בכלל לא מופיעה. המילה שמופיעה באופן טבעי שבע פעמים, זה המילה שבת. שבתה הארץ, שבת להשם, בשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם, שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. למעשה, השמיטה היא שבתון, היא מה שמייחד אותה פה, בניגוד למה שמופיע לנו בספר שמות, שזה לא עניי ימיך, אלא שהמצוות השמיטה היא לא מצווה חברתית כפי שמופיע בספר שמות, אלא בפרשה שלנו היא מצווה שכולם שותפים בה. אתה, עבדך, עמתך, שריחה, תושבך, כולם ביחד שותפים באיזושהי שביטה של הארץ, שהארץ שובטת ובכך מבטאת את האמונה בכך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימים, וביום השביעי שבת ואין נפש, לכן השניתה היא שנת שבתון, כך אני רואה את הקשר בין שמיטה ל... זה בדיוק שבת של שמות ביחס לשמות של דברים, של שבת של דברים. נכון. זה הסיבה לשבת בדברים, זה... חברתי. זה חברתי. ופה, אבל מתי עם ישראל שמר שבת פעם ראשונה? בסיפור המן. הרי כל סיפור המן זה קשור לשבת. שיש יתמים תקטור. כמובן. ויום השבת. אז כל המציאות של שבת שמזכיר לנו, זה מקור הטבע. זה מייקש ברוך הוא זה שבע ימים, זה מחזיר אותנו לפרק הלאה בראשית. וגם מחזיר אותנו למה שדיברנו בשבוע שעבר, על המן, על הזיקה בין העומר לפרשת המן. וזה החיים בארץ ישראל, שאתה חי עם הטבע, אבל אתה מתייחס לטבע כאילו שזה מתנה מהשם. יפה.
שבת שלום ומבורך.